הכירו את טף. במקור, תומר כהן, בן 21 המתגורר בחיפה. תומר חלם להיות טייס מגיל 14, והיום יקבל את סיכת כנפי הטייס במסדר שבחצרים. לפני 1,095 ימים החל תומר את הקורס כפרח טייס, והיה עליו לעבור 6 שלבים. לקורס התמיינו מועמדים רבים, ובמהלכו צבר תומר 293 חברים. את תומר הדריכו כ-40 מדריכים. הוא צבר כ-250 שעות טיסה, שזה כמו לצפות 4 פעמים בכל משחקי הכס. תומר טס על 3 סוגי מטוסים. במהלך הקורס אכל כ-250 מנות קרב וישן 70 לילות בשטח. עבר 75 מבחנים מאתגרים ולמד להעריך כל שנייה, וכל יום דיבר רק 2 דקות שיחה עם המשפחה והחברה. היום מסתכמים 1,095 ימים של נחישות והשקעה בלתי פוסקת. 3 שנים של אתגרים פיזיים ומנטליים, עליות ונפילות, כישלונות וניצחונות. עכשיו כשסיים, רק התחיל.